מכיכר הבימה, המפיק פה ניסה לעבוד עליי, הוא עשה לי פעמיים ככה, ופעם עוד ככה, ואני מדבר סתם אל עצמי. אני רוצה להתחיל איתכם עם משהו מתוק. עבר פה מקודם איזה עוברת אורח, ערב טוב סמדר שמואלי. ערב טוב, ערב טוב לצופים. לצופים, תהייתי במהלך התוכנית, הביאה לנו שוקולדים. וואו. שוקולד אחד. אגב, זה גם לבועז גולן וליטל שמש, שוקולד שני, צוקריות. אז זה שינוי ענק, שימון. תקשיבי, אני אומר... בפעם האחרונה שהייתי פה פיצצו לנו שידור. אני אומר, אולי ערוץ 20 מלמד את תל אביב איך לעשות דמוקרטיה. כנראה. מה את אומרת? הדמוקרטיה הגיעה לפה. יפה, אם אנחנו מדברים על דמוקרטיה, נעבור מתל אביב, מוסי בטובה תשים את מה שראו בפילדלפיה, שהיא נמצאת בפנסילבניה. בואו נראה איך השמאל, שהוא לא אלים, הוא בניגוד לימין, מקיים הצהרות שקטות, תרבותיות ומשכילות נקרא לזה. זה בובה של דונלד טראמפ. אני רואה פה דברי עומק, אני רואה פה סוגה עילית, אני רואה את האינטלקטואליות השמאלנית שיוצאת מהאוניברסיטאות לרחוב. זה מזכיר לי שירה ליד האגורה באתונה, ליד האמפיתיאטרון למרגלות הפרטנון. תסבירי לי, סמדר, את היית שם. מה זו האלימות הזאת? מה זה הקטע הזה לחוות בבובה של דונלד טראמפ? מה זה? תראה, שמעון, בוא שנייה. זאת מה, הייתה מערכת בחירות לוהטת, והיא גם מסרבת להיגמר. בארצות הברית נהוג גם לשרוף בובה של המנהיג, ואני חושבת שזה קורה על בסיס... מה קורה אם זה הימין היה עושה את זה? על בסיס יומי. את יודעת מה אומרים? צ'חצ'חים, ארסים, לא מתורבתים, בהמות. אני רוצה להזכיר לך שרק לפני שבוע אנחנו סיכרנו את הסגירה של החנויות מול האלימות של הדמוקרטים. הדמוקרטים בשנה הזו היו הרבה הרבה יותר אלימים והיו הרבה הרבה יותר מפחידים. הם כרגע רגועים, נדמה להם שהם ניצחו. האלימות האמיתית הייתה בתקשורת, משום שעד עכשיו המסלול של טראמפ הולך בו, הנרטיב של זיופים בכלל לא מקבל ביטוי. זה מדהים איך סותמים את הפה. היה היום ויכוח ברשתות, אני לא בטוח שכל הצופים שלנו נמצאים. יש אותו עובד דואר שהופך להיות דמות עולמית, שהוושינגטון פוסט הכחיש את העדות שלו, הוא שוב נתן את העדות שלו, איימו עליו גם להשות אותו מהתפקיד שלו, ועדיין אנשים ברשתות בשמאל קוראים לנו בימין שאנחנו רואים שזה קיים. אני לא אומר שזה יגרום לטראמפ לנצח, כנראה שטראמפ בבעיה קשה, למרות שהוא זכה באלסקה לא מזמן, הכריזו על זה באופן רשמי. נדמה לי שזה שלושה אלקטורים, זה לא משנה דרמטית את המצב. צריך לראות, לחכות לראות מה קורה בג'ורג'יה ופנסילבניה, מדינות יותר חשובות, אולי וויסקונסין. אגב, זה 10, 16 ו-16 בהתאמה, אבל עדיין, לא לחסות את זה, לא לדבר על זה, סמדר, גם סתימת פיות? אנחנו רואים את זה לאורך כל הזמן הזה. אם המערכת בחירות הזו התחילה בהתחלת אוקטובר עם סקר של CNN, של 16% טראמפ מוביל, ביידן מוביל, בסופו של דבר המאבק הוא היה נק טו נק, כאשר אנחנו עוקבים מדינה מדינה, קרב מאוד מאוד צמוד, אין על זה שיח בתקשורת, אין לדבר הזה ביטוי, אנחנו לא רואים איך התקשורת מטפלת בטעויות של עצמה בסיקור הזה, ובכלל הגיעו למצב שזה סגירת מיקרופונים. כן, אם את מדברת על התקשורת, אם תורידו את הסטייפ זה יהיה יפה, כי זה הומאז' לתמונה מאוד מפורסמת ממלחמת העולם השנייה של חיילי בעלות הברית האמריקאים באיש שנקרא איבו ג'ימה, שנמצא מדרום ליפן כחלק מהדילוגים לקראת יפן, נדמה לי בהר סובירצ'י, אבל לא משנה. והתמונה פה בעצם אומרת שמי שמרים את ביידן, אנחנו רואים זה כל רשתות התקשורת למיניהן, הם אלה שמקיימות אותו, הם אלה שגם הכריזו שהוא נשיא, למרות שצריך להגיד באופן רשמי אין שום הכרזה כזאת. ביידן זוכה לקמפיין זהב, בעצם כמעט הגישו לו את הנשיאות, ומי שתהיה הדמות הדומיננטית גם בגלל הגיל שלו וגם בגלל האופי שלו זאת תהיה קמלה הריס, ואנחנו רואים איך היא מפורגנת ומחובקת בכל העולם. לא מדברים על כל מיני עוולות משפטיות, היא הייתה המנדלבליט של קליפורניה, עשתה שם לא מעט טעויות, זגזגה בין עמדות, ואנחנו לא רואים לדבר הזה ביטוי. היא פותחת מהדורות עם הרבה מאוד טקס.
אז טוב, אם אנחנו מדברים על חופש הביטוי, אולי מוסי תשים את הציוץ השלישי והאחרון לסאגה הזאת. ובינתיים אני אשאל אותך שאלה, שימי בבקשה את הציוץ. או, הנה, בואי, את רוצה להקריא? להקריא? כן. אין לדעת מה יוליד יום בארצות הברית, אבל בינתיים אפשר לקבוע. התנהלות התקשורת והרשתות החברתיות כלפי טראמפ מאז הבחירות מציבה אותנו בעיצומה של התקופה המסוכנת והאפלה ביותר שידע חופש הביטוי. הסימנים המקדימים כבר היו בסקרים שלפני, מה שהזכרתי. התקופה הזו תלמד ותחקר רבות ברמה ההיסטורית, מפחיד ממש. כרגע אמרתי את הדברים. מתי טוכפלד ישראל היום, כמובן? מתי טוכפלד ישראל היום, יותר מדויק מזה אין. באמת, מגישים פה לביידן, לג'ו ביידן, את הנשיאות ככה על מגש. אני אמשיך להגיד את מה שהבן שלי הבחור אומר לי כל הזמן. לא היה בתולדות ההיסטוריה מצב שבו לכולם היה חופש ביטוי, והם יכלו להגיד את מה שהם רוצים. הוא טוען שבקרוב מאוד החופש הזה, כן, גם שלכם בבית, עומד להצטמצם ולהיסגר, בטח של אנשים כמוני. ושוב נעבור כמו שיש שליטה על און פיזי ועל און כלכלי, שוב נחזור להיות שליטה על און תקשורתי. לא כל אחד יוכל לדבר. אנחנו שומעים איך אנשים בשמאל אומרים, תסתמו להם את הפה, תסגרו להם את המיקרופונים. מילה על זה אני חייבת לומר. בבקשה. ההתנהלות של CNN בקמפיין האמריקאי הייתה מחרידה, והיא השליחה מיד על הרשתות החברתיות, שמיד גם הן ננהלו על נרטיב, שאסור לדבר על זיופים, גם אם הם עולים מהשטח עם צילומים ועם הוכחות ועם עדויות מהשטח. הדבר הזה בעצם מכתיב תובנה מאוד מאוד ברורה. הכלי התקשורת הם שחקן פוליטי, ולכן אנחנו, כשאנחנו מזהים את זה, וכשאנחנו מבינים את זה, צריך להיות אמיץ כדי להבין את זה, כי עד היום חשב שכלי התקשורת הוא מתווך אובייקטיבי, אז אנחנו כולנו צריכים להיסגר זה על, ברור, התקשורת על כלי תקשורת שמצהירים מי הם, שפשוט זה, אומרים זה לנו. זה די ברור שכלי התקשורת היום הגדולים בישראל הם לא מתווכים מציאות, הם מנסים לחנך אותנו, אבל זה מוליד אותו, מביא אותנו לשאלה שאני רוצה לשאול את דעתך לפני שנעבור לקובי פינקלר, הפרשן הביטחוני שלנו. אני מקבל הרבה ביקורות ברשתות על כך שמדי פעם אני מביא פה לערוץ, לתוכנית שלנו, אנשי שמאל. האם לדעתך צריך להביא אנשי שמאל? אל תהיה לי פוליטיקאית, או לא? מה את אומרת? תראה. דיק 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 דיק, היא חושבת? לא, לא, לא. קודם כל התשובה היא, קודם כל התשובה היא כן. התשובה היא כן. ואני אגיד לך למה. היום השמאל עושה את הטעות הזאת, וזה מה שגורם לו להתחסל. אנחנו קוראים לזה... אסור לנו להיות כמוהם. בדיוק. כי מה שקורה שם... מצד שני הם אומרים, יש לנו כל כך הרבה מהערוצים האחרים, נמאס לנו לראות את זה גם פה. מה שלוקח את השמאל אחורה, ואני רואה את זה כל הזמן בשיחות שלו, במסע שלי משמאל לימין, זה שאין לו תשובות. ואין לו תשובות כי הוא הרבה יותר מדי זמן מדבר עם עצמו. אסור לנו להיות במקום הזה, אנשי ימין. 100%. ערב טוב קובי פינקלר, הפרשן הביטחוני שלנו. ערב טוב. טוב, בוא נתחיל בחייל שלנו, הילד של כולנו, חייל נהדר, מה הסיפור? קודם כל הוא נהדר מאז אתמול אחר הצהריים. מאיפה, איפה פעם אנחנו רואים אותו? באזור בנימין. לא רוצה להגיד את הבסיס המדויק, כדי לא לפגוע במשפחה, בוודאי לא בו. מאז החלו החיפושים, גם שירות הביטחון הכללי מעורב, גם מצח, המשטרה הצבאית החוקרת, משטרה איתן, יחידה לאיתור נעדרים. הערכה במערכת הביטחון שלא מדובר באירוע על רקע פחאי. כלומר, יותר מדובר על רקע אישי. מדובר על רקע אישי, ומאוד מקווים למצוא אותו. כמובן. ולכן גם אנחנו קוראים לו, בוא תחזור לבסיס, אבל ההנחיה המרכזית, ההנחה המרכזית של מערכת הביטחון היא שלא מדובר באירוע על רקע פחאי. ולמרות ההנחה הזאת, צריכים להיות ישרים, אנחנו באמצע שידור פשוט, ערב טוב. למרות ההנחה הזאת צריך להיות ישרים ולהגיד, עם עצמנו לפחות, אנחנו לא יודעים וצריך לעשות את כל המאמצים כמובן, לנסות למצוא אותו. זה צהל עושה במלוא הכיף, חיילים משתתפים בדקות האלו ממש, ממש לפני שהתחלתי את השידור כאן, קיבלתי עוד הודעה ועוד צילומים של החיילים שמשתתפים בחיפושים. גם אמרתי, יחידת איתן זה לא יחידה שבדרך כלל משתתפת בחיפושים, אבל נכנסת מיד. כן, אני לא רוצה להגיד בדיוק מה זה יחידת איתן, כדי לא להכניס פה את האנשים לסרט. נמשיך הלאה. סוללת ברזל, כיפת ברזל עוברת דרומה, כי... כן, גם כאן נצטרך קצת להרגיע. הסוללות הן נעות בין מקום למקום לפי הצרכים. הן לא נעות לפי... לא, ברור, ברגע שמפרסמים את זה, יש כאילו אמירה לצד השני, אנחנו יודעים שאתם רוצים לעשות משהו רע, הנה אנחנו מתגברים את הכוח שלנו. ברור שם את הילות. נכון, אז זה מאוד, אישי זה מאוד מקומם אותי, וגם כמה מהאנשים הביטחונים הגדולים במערכת הביטחון. מה זה אומר? הערב הזה מצוין יום השנה לחיסולו של בעל. אתה...
אותו בכיר בג'יהאד האסלאמי שכל הזמן אתגר את מדינת ישראל, כל אימת שהיה קרוב הסכם כלשהו מול יחיא סנואר, מול אנשים אחרים. אותו לא הספידו, אותו לא הספידו עיתונאים שלנו. אותו לא הספידו, לא, מזלנו. איך תדע, תדע. יש כאלה שיגידו לך גם כן. אז גם בלילה ש... ראיתי שספידו צאי בריקת, אני כבר לא יודע לאן הם יגיעו, אבל... אין לדעת. אבל ברגע שנתניהו ביקר באשדוד, הוא שיגר כמה רקטות, היה אחראי לכל פעולות הטרור על הגדר, חגורה שחורה בדיוק 10 שעות אחרי שבנט נכנס לתפקידו. באמת אי אפשר לקחת את קרדיטים ממישהו אחר. נתניהו באותו הלילה מעביר לו את השרביט אחרי החיסול, אומר לו מהרגע הזה האירוע שלך, מתוך חדרי החדרים אני מספר לך מה שהיה בליבת העניין. והערב הזה, במקום שמדינת ישראל תעמוד איתנה ותגיד אנחנו נגיב בחומרה, בתקיפות על כל אירוע כלשהו כזה שיהיה בדרום הארץ, היא מתגוננת. הם מתגוננים, אומרים לי כל הזמן אנחנו מוכנים, אנחנו נערכים, אנחנו כל הזמן עושים פעולות כדי, כמו שאמרת, מסיטים את התנועה של המטוסים, מזיזים בתעמולה מודרנית את כיפת ברזל, לא יוצאים בהכרזה ברורה ונוקבת. למה? אינני יודע. זה אומר שהיום אם היית תושב בעוטף או בדרום, היית ישן בממד? לא, הייתי ישן בשקט. אני, יש לי על מי לסמוך, אבל בסופו של דבר, הערכות הכי גבוהות מדברות על כך שאין להם הערכות, שהכל תלוי בצד השני. ואם אני מדבר בשם גורמי ביטחון כאלה ואחרים, בכל הדרגים, הערכה שלהם שיש שקט. כרגע, נכון לדקה הזו שבו הדברים יש שקט, אבל צפוי דבר שאין לדעת אותו. לכן, טוב, בוא נעבור לחוד של המטה הכללי. אנחנו מדווחים שהמטה הכללי מנסה לחשוב מה קורה בתקופה של ביידן, והערכה היא שלא יהיו שינויים גדולים. כאן דווקא ישנם שתי הסתייגויות לדבריך. אוקיי, הסתייגות אחת היא של מקורבי אייזנקוט. כל מי שהיה בתקופתו... אייזנקוט, רגע, תזכיר לי, הוא כבר לא רמטכ"ל. נכון, לכן אמרתי מקורבי אייזנקוט, אני רוצה להחזיר לך, למה? נו. בתקופתו של אייזנקוט היה הסכם הגרעין, ואז צהל, מערכת הביטחון, נהנתה מתקציב עתיר ממון, 11 מיליארד שקלים שהסיטו אותם לפני כן לטובת אימונים על איראן, ואמרו אם יש הסכם הגרעין עכשיו, והבינו שהסכם הזה הוא לפחות ל-3-4 שנים, האמריקאים מפקחים, עושים את העבודה, אנחנו מוכנים, יודעים את האזור, אבל בואו נסיט את הכסף לדברים אחרים. והיום במערכת הביטחון אומרים שיכול להיות שחזרנו למציאות טובה. לא ברור לכל מערכת הביטחון שזאת, אני מדבר בשמם. אתה מביא לי בעצם הסתייגות של אלה שתמכו בהסכם הגרעין. נכון. זה מה שאתה אומר לי, שהיה לנו פירות ממנו. נכון. אוקיי, ויש עוד הסתייגות, אמרת שתיים. כן, ההסתייגות השנייה, באשר לנושא של יהודה ושומרון. ההתחמות ביהודה ושומרון, ההתחמות מתחת לפני השטח, היא לאותת לצד השני, לממשלו של ביידן. הם כבר קישרו ביניהם לבין כמה מהחמה מהאנשים שקרובים מאוד לביידן, כולל אדון רם אמנואל, שאמור להיות שם שר. אמרו לו, תשמע, אנחנו עכשיו קצת נוריד את המתח, אבל אם זה לא יקרה, אנחנו נעלה את המתח מ-0 ל-100. וזאת הערכה מאוד ברורה במערכת הביטחון, שכדאי להתכונן אליה. טוב, אנחנו בסימן הודו באופן כללי, גם קמלה האריס בארצות הברית, גם ליטל שמש, שהייתה פה היום, אני מרים לך. יפה. ודיברנו לפני השידור, סיפרת לי סיפור יוצא דופן על חייל שהגיע, חייל צהל שהגיע מהודו, רמת הגולן. תספר את הסיפור. סך הכל בחור צעיר לחלוטין, קצת זמן בצבא, פתאום מוצא את עצמו במלחמת יום הכיפורים בתל סאקי, ביום השני והשלישי, הטנקים הסורים שועטים, הם קוראים לעזרה לכל מי שיכול לעזור להם, אבל המטה הכללי אומר לו עוד מעט תגיע התגבורת, הם מבינים בסופו של דבר שהתגבורת לא תגיע, ואז מפקד המוצב אומר להם בואו תתכנסו בבונקר היחידי שהיה שם, עד היום הוא נמצא שם המבנה הזה של הבונקר, והם יושבים בתוך הבונקר הזה 36 שעות, חלקם פצועים, כולל המפקד של המוצב, חלקם פגועים, גם נפשית וגם פיזית, בנוסף לכך, כמעט ואוכל לא קיים, הם היו נדרשים לשקט מוחלט, אנסבכר, שהיה מפקד המוצב, קורא תהילים, ואומר להם בשקט, בסופו של דבר, כאשר הם הבחינו, שמעו שהצבא הסורי נמצא בפעתי המוצב, אומר להם מפקד המוצב, מישהו חייב לצאת החוצה, להתנדב, כדי שהוא ירים את ידיו, ייכנע, ואז הסורים ייקחו אותו בשבי. יוצא בחור בשם יצחק נגרקר, מן הבונקר, מרים את שתי ידיו. לאחר דקה או שתיים, הסורים יורים לעברו לעבר כפות רגליו. הוא אומר להם, אני נכנע,
אני שבוי. שואלים אותו, האם יש מישהו מאחוריך? לא, יש פה עד ארבעה אנשים, כולם מתים, אף אחד לא חי, ואני כבר 48 שעות, ככה בסיפור שלו, לא מתקשר עם אף אחד. הוא נכנע. מדהים, הוא הציל את כולם. הוא הציל את כולם, הם קבעו דקה אחת לפני כן. הוא אחרי זה הפך להיות איש של מרץ? היה כל הזמן איש של מרץ. בחקירה שלו אצל המפקד הסורי, הוא אומר לו, אני האיש הכי קרוב לשולמית אלוני, אתה יכול לראות את זה בכתובים. ומיד לאחר המלחמה, כאשר הוא שוחרר עם עינויים כבדים, הם עשו חפלה בתל אביב כמו שהם סיכמו, הוא החליט לעבור עם אשתו אילנה לבנות את ביתם ברמת הגולן. הם גרים מאז 47 שנה בקצרין. ואיזה ערוץ הם רואים? והם רק, אני שואל אותו, איזה ערוץ אתם רואים? ערוץ 20. ואז אני אומר לו, טוב, ערוץ 20, אבל מה אתה רוצה לראות עוד? אומר לי, ערוץ 20. ומה אתה רואה עוד? ערוץ 20. ואז התברר לי שיש לו גם נציגה כאן אצלנו. הוא קרוב משפחה של? של איטל שבש שלנו. חבר'ה, תראו איך אנחנו סוגרים לכם פה מעגלים. אנחנו מספרים לכם פה את האמת. נכון, ועוד מעגל אחד אחרון. עכשיו אני אבחן את שתיכם. מי זה אדוארד בורלה? יהודי תושב סלוניקי לשעבר. אין לכם תשובה, אבל אני אגיד לכם את התשובה. בפעם הראשונה, נתניהו סיכם הערב עם נשיא חברת פייזר, יהודי בשם אלברט בורלה, שהם מביאים את התרופות ואת החיסונים למדינת ישראל. וואלה! יהודי, תושב סלוניקי, קיבל מיד את השיחה מנתניהו, לא דחה אותו, לא אמר למזכירה שלו, תמתין לי מחרתיים. יפה, האמת מרגש. אישית קיבל אותו, ואין לך. כי ישראל הלכה עם מודרנה, אנחנו נדבר על זה בהמשך. נכון. קובי פינקלר, סיפרת לנו פה סיפורים יפים. מה זה העם היהודי בלי סיפור, בלי המילה, בלי התיבה, נוח בנה תיבה, גם תיבה מעץ, אבל גם תיבה של עברה. דקה לפרסומות, אל תלכו לשום מקום. ועכשיו קבלו אצלנו בהופעת אורח עולמית את דוקטור רפאל ביטון, מרצה למשפטים במכללת ספיר. נכון. צריכתי להגיד את כל הפרטים יפה. מה שלומך? מצוין, שקט פה היום. יפה, דיברנו לפני התוכנית טיפה. לא רק שקט, הביאו לנו שוקולדים. כן, אגב, כך סוכריה שיהיה לך. לא בטוח שעשו לכם טובה. מתל אביב הדמוקרטית, אנחנו מחנכים אותה. תראי, הוא שומר על גזרה טובה, הוא לא פרייר. איזה מזל אתה אגב? גדי. גדי. עוד מעט שיש לך עוד מעט יום הולדת. נכון. תקשיב, ניגודי עניינים. מה זה ניגוד עניינים? ניגוד עניינים קודם כל זה כלל בעיקרו במשפט המנהלי, אבל גם במשפט הפלילי. אנחנו מדברים על זה בהקשר של הסדר ניגוד העניינים שמנסים לכפות על ראש הממשלה נתניהו. הרעיון הכללי הוא שלאיש מנהל, איש מנהל זה יכול להיות ראש הממשלה, זה יכול להיות פקח בעיריית תל אביב, אסור לקחת החלטות במצב שיש חשש שהוא יהיה בו בניגוד עניינים. זה באופן עקרוני הכלל. לג'יט. נכון. כאשר הוא חושב גם על עצמו וגם על משרתו. הוא באמצע. לא בהכרח כשהוא חושב, כשיש חשש הוא יחשוב. כשיש חשש, בדיוק, בדיוק. אבל זה לא חשש באלמה, זה חשש שהוא חשש ממשי. הנה, בא יועמ"ש, אומר, יש בעיה עם ראש הממשלה, הוא יהיה בניגוד עניינים. כן. יש לנו יועמ"ש שהוא הכל. כן, קודם כל, אולי צריך לעשות קצת סדר בדברים. התהליך היה שהוגשה עתירה נגד ראש הממשלה. העתירה מנסה לכפות על ראש הממשלה באמצעות בג"ץ הסכמה להסדר ניגוד עניינים. במה, באיזה נושא? כדי לוודא שאין ניגוד בין תפקודו כראש ממשלה לבין המינויים? לבין היותו נאשם בפלילים. הבנתי, אוקיי, בכלל. כן. אוקיי. בהתאם, היועץ המשפטי לממשלה, באמצעות דינה זילבר, האחראית על הייעוץ והחקיקה, מנסח הסדר ניגוד עניינים לנתניהו של 11 עמודים. את הסדר ניגוד העניינים הזה נתניהו דוחה, הוא לא מוכן לקבל אותו, יש לו הסתייגויות לגבי. יש לו דרך לכפות את זה עליו, ליועמ"ש? אז כאן אתה נוגע בנקודה הכי חשובה. העמדה של היועמ"ש היא שחוות הדעת שלו, לאו דווקא בעניין הזה, אבל גם בעניין הזה, היא מחייבת, כלומר שראש הממשלה חייב לחוף בפניה. אוקיי? ומה אתה חושב על זה? אני חושב שזו אחת העמדות המשפטיות, גם הכי מופרכות, אבל גם הכי מסוכנות. תנמק. קודם כל, אין כזה דבר במדינה מערבית מתוקנת, חווה דעת משפטית שהיא מחייבת מנהיג נבחר. מפני שהמשמעות היא שבעצם המנהיג כפוף לאותו דרג ממונה. הכוח עובר מהמנהיג ליועץ המשפטי. הוא כבר לא בראש הפירמידה. בהינתן זה שעניינים משפטיים הם עניינים ערכיים. לא מדובר פה בהחלטה של ראש הלשכה לסטטיסטיקה. מדובר בעניינים שהם ערכיים מאוד מאוד גמישים. בעצם התוצאה היא שאפשר להכפיף את ראש הממשלה כמעט בכל עניין להחלטה של דרג לא נבחר. צריך לזכור, דרג לא נבחר. הדוגמה הכי טובה לזה, קח את עניין הריסת הבתים. כרגע ראש הממשלה חושב שמדיניות הריסת הבתים היא חשובה
כדי למנוע טרור. יש כרגע שני שופטים בעליון, שניהם אגב יכולים להיות יועצים משפטיים לממשלה, אחד רק לא מזמן היה, מני מזוז וסולברג. אחד חושב שמדובר במדיניות בלתי חוקית, מני מזוז, והשני חושב שמדובר במדיניות חוקית לגמרי. עכשיו תחשוב שמני מזוז היה, היינו מקדמים אותו כמה שנים אחורה, והוא היה יועץ משפטי לממשלה. בעצם התוצאה היא שנתניהו לא היה יכול לקיים מדיניות ביטחונית. אבל אתה יודע מה הבעיה? רפי, אני אגיד לך מה הבעיה. דוקטור ביטון. רפי זה בסדר. רפי זה בסדר? רפי זה מעולה. אני לא רוצה לפגוע, בכל אופן. לא, לא, ממש לא, להפך. אוקיי, תראה, אני אגיד לך מה הבעיה. בקצה של כל אמירה של היועץ המשפטי לממשלה, יושבת נבצרות מאוימת של נתניהו, ומאשנת נרגילה. כן. הוא מאיים עליו. כן. הוא מאיים עליו. אתה לא תקשיב לי, אני אוציא אותך לנבצרות. אני אקסח אותך. הוא פעם בכמה שבועות משחרר את ההדלפות האלה לאוויר. אז אני רוצה להגיד לך משהו על זה. קודם כל שני דברים. ראש ממשלה הוא תמיד יהיה בניגוד עניינים בין מספר קובעים. קודם כל הוא בן אדם, אחר כך הוא ראש מפלגה, אחר כך הוא ראש ממשלה. יש לו תמיד גם את העניינים של לטפל בציבור, ויש לו גם את העניינים של לטפל בקמפיין. הניגוד עניינים הוא מובנה בתוך התפקיד, בגלל זה אומרים שזה הדבר הכי קשה בעולם. והנקודה השנייה, ולכן ההסכם ניגוד עניינים הזה הוא מגוחך, הנקודה השנייה היא שהיועץ המשפטי לממשלה, מדברים על זה כבר עשרות שנים, שהוא בעצמו מצוי בניגוד עניינים בין היותו היועץ המשפטי לממשלה, לבין היותו התובע הכללי, מה עוד שפה... לבין היותו נתפס בגרון על ידי שי ניצן, אבל אני רוצה... יפה, והוא התובע בתיקים האלה, ככה שגם הוא יש לו אינטרס מובנה. רפי. אני חושב שסמדר שם את האצבע על נקודה מאוד חשובה. אולי ניגוד העניינים האחד ביותר שצץ מתוך כל הפרשה הזו, זה באמת ניגוד העניינים שיועץ המשפטי לממשלה נמצא. הוא עצמו, מנדלבליט. אי אפשר באמת להיות... תובע של אדם במשפט פלילי של מנהיג לגמרי ובחדר השני להיות היועץ האובייקטיבי שלו לא, כי הוא אפיפיור הוא אפיפיור של הצדק והמשפט תגיד לי, יש לנו כלים דמוקרטיים חוקתיים להיאבק במצב האנומליה או בכלל במצב שהוא תשמע, למדתי שנה משפטים וברחתי כי הרגשתי שעובדים עליי בעיניים לא, כי הכל אפשרי הכל אפשרי, הכל אפשרי והכל חוקי או לא חוקי נכון. הרגשתי זה יותר בסוף התזה שלך כבן אדם נכון. למרות שמנתקים כאילו זה לא אז יש לנו כלים להתמודד עם זה? קודם כל השאלה מה זה לנו ואני גם לא חושב לנו שזה... זה לאלה שחושבים שהיועץ המשפטי למשלה אתה איש מקצוע לצורך העניין לי למי שחושב שהיועץ המשפטי עצמו נמצא בניגוד עניינים קודם כל, הכלי הוא בחירות. כן, אני חושב שאחת הטרגדיות שלנו, של המשפט הישראלי, זה שאנחנו כבר כמה שנים בעצם משטחים את כל הדיון העיקרי בכל הסוגיות החשובות, כאיזה בין ערובה למשפט של נתניהו. לדעתי, אנשי האקדמיה היו צריכים לקום ולצעוק נגד הדבר הזה. אנשי תקשורת היו צריכים לקום ולצעוק נגד הדבר הזה. זה שקורה בדיוק ההפך. אבל אני חושב שהמשפט וההשלכות האפשריות על המשפט מאוד מאוד משפיעות על העניין הזה. בסופו של דבר, הפתרון הוא בהסדרה חוקית, זאת אומרת, הסדרה בחקיקה של סמכויות היועץ המשפטי לממשלה. אני אישית חושב שהפתרון הוא קודם כל בהסדרה של ניתוק בין שני התפקידים שלו. תובע בנפרד. אנחנו לא צריכים להעביר את זה. תשמע, יצא לי להיות בכנס של לשכת עורכי הדין עם לדור על אותה במה בכנס באילת, ודיברתי וניגשו אליי אחרי זה מלא עורכי דין, שאלו אותי רק שאלה אחת, אגב, כולם את אותה שאלה, איך אתה לא מפחד לדבר? ואני שואל אותך, אתה לא מפחד? אז קודם כל אני מקווה שאני לא צריך לפחד. אני גם נשאל את השאלה הזו לפעמים. מה אתה צריך? מה... אני חושב שעצוב מאוד שאיש אקדמיה בתחום המשפט, שזו העבודה שלו, הוא אמור לבקר את מערכת המשפט. זה מה שאני עושה כשאני מלמד את הסטודנטים שלי. אני מלמד אותם פסקי דין בפלילים, פסקי דין במשפט מנהלי, במשפט בינלאומי, ואני מראה להם איפה טעויות של מערכת המשפט. אגב, יש לך חופש אקדמי מלא במכללת ספיר, שהיא לא נקרא לה לא אוניברסיטת בר אילן, לצורך העניין? אני חייב להגיד לך באופן אישי שמכללת ספיר, אני לגמרי נהנה מחופש מלא. יפה. ואני אפילו חושב שחלק מהאנשים הבכירים במכללה הזו ובבית הספר שלנו, אפילו אוהבים את העובדה שיש עוד קולות. אתה יודע מה? יפה מאוד, דוקטור רפי ביטון, נעמת לנו מאוד, אנחנו נשמח שאתה תבוא אלינו עוד, אנחנו רוצים לשמוע קולות שונים, זה חשוב לשמוע את הקולות שלך. לצערי הרב, אנשים לא מערערים מספיק על המערכת, לצורך אפילו קיום הדיון, זה אפילו לא משנה בסוף מי צודק. עצם קיום הדיון עכשיו מוטל בספק וזה רע מאוד, אבל תודה רבה לך וערב טוב. תודה לכם. עכשיו אנחנו עושים פרקטיקה ידועה. כן. אנחנו עושים את עצמנו מדברים כאילו, כן. כדי שפרופסור דוקטור גלעד שנהב, שהיא סגנית של מחלקה פנימית בתל השומר, וואו. תיכנס לאולפן שלנו. תראה איזה יופי שמיד היא שומרת על דיסטנס. זה
מדהים. זה מדהים. מנהלת מחלקת קורונה. מנהלת מחלקת קורונה. פגעתי בכבוד. סגנית, מנהלת. אני לא רציתי לפגוע בכבוד, זה באמת. אתה יכול גם וגם. אני מתנצל. מה נשמע? סבבה. תגידי, כמה התרגשת מאחד עד בנימין נתניהו ששמעת על החיסון הפוטנציאלי של פייזר? התרגשתי. לא יודעת, לא מכירה את הסקאלה. מעניין אם תגיד בנימין נתניהו. לא מכירה את הסקאלה. לא מכירה את הסקאלה. התרגשת אבל? התרגשתי אבל. אבל זה מוקדם מדי, אבל אני, אתה יודע, רוצה נתונים מדעיים ולא הודעות לתקשורת. הייתי שמחה לראות את המחקר, את הנתונים. את מטילה ספק בהודעות שלהם לתקשורת? אני לא מטילה ספק בהודעות. אוקיי, ניסוי של יותר מ-43 אלף אנשים. אבל כמה חולים מתוך ה-43 אלף? לדעתי 90. 90 והם רוצים 164. שזה מעט מאוד. אני לא בטוחה כמה אפשר להסיק מסקנות על כל כך מעט חולים, זה עדיין... אנחנו באמצע שידור. אולי דרך ימינה, הסתדר... אז... כן, כן, לא, לא, זה בסדר, זה שמאל ליברלי. אז אני אומרת, זה מעט מדי חולים, אני גם לא מבינה מה זה 90%, מה זה 90%. אם אני קצת ניסיתי לפני השידור ללמוד את הנתונים, אז אני אומרת, מה זה אומר? שהיו 9 חולים בקבוצת החיסון ו-80 חולים בקבוצת ללא חיסון. זה מעט מדי, זה מוקדם מדי, אני צריכה לראות את הנתונים, כדי שאני אדע על סמך זה את מי לחסן, שנייה, שאני אדע את מי לחסן, אני צריכה לדעת מי המשתתפים במחקר. הבנתי, אולי מוקדם מדי, בוא נמשיך הלאה. את כמי שנמצאת בשטח, האם אנחנו עומדים באמת לדעתך לפני גל שלישי? יש איזה דיבורים שאני לא כל כך אוהב אותם הסגר בחנוכה? ניסו לחשוב על עוצר לילי. אם אנחנו ננהג שוב כמו שעשינו בסגר הראשון, אם שוב כשרוצים לפתוח את אילת וים המלח לעשות אי ירוק, אז צריך לעשות גם אי ירוק בטבריה ובצפת ואולי באיזה מלון בתל אביב, אנחנו נלך לשם. אם בשביל לפתוח את העסקים הקטנים של אותם אנשים קשי יום שבזה כל פרנסתם, צריך לפתוח גם את הרשתות ואת זה, אז אנחנו נגיע לשם. כמה מוטציה בדנמרק מדאיגה אותך, או בכלל? יש לדעתי יותר מ-10 מוטציות כבר? אפילו יותר? בוודאי שאנחנו מודאגים. למה? למה מוטציות מדאיגות? כי זה אופי המחלה. המשפט שאני שוב ושוב חוזרת עליו, אנחנו רוצים לשלוט במחלה ולא המחלה בנו. וכשפתאום המחלה עושה לי דברים חדשים, היא שוב מנסה לשלוט בי ולא אני בא. כשהמחלה עושה איזושהי מוטציה חדשה, כשהווירוס עושה מוטציה חדשה, מה אני יודעת עכשיו? מה החיסונים שפיתחתי, לא אני כמובן, אלא שאנחנו פיתחנו, שווים. אז כל שינוי כזה, אנחנו פה במאבק מול מחלה שאנחנו לא מכירים. תשמעי, כל זה מפחידים אותנו לקראת החורף, אנחנו נמצאים בחשוון, עוד מעט כסלב, וכמו שהם אומרים, נובמבר, דצמבר, מתי מתחיל החורף? מה זה חורף? אז אני יודעת להגיד... זה קור, זה גשם, מה זה? החורף מתחיל, אני לא יודעת... מתי החורף מתחיל? חשוון, כסלב, נובמבר, דצמבר, החורף מתחיל בשבוע 42-44, שזה עכשיו. שבוע 42-44? זה קצת מאחר השנה. למה שבוע 42-44? מינואר סופרים את השבועות, ובשבוע בין 42-44 מתחיל החורף. מתחילה מגפת השפעת בשבוע בין 42-44. מינואר הקודם? שזה עכשיו. השבוע, שבוע הבא. זאת אומרת, מעכשיו אמורה להתחיל? השבוע מתחילה השפעת. אז בואי נכניס נתון חדש לצופים שלנו. במחקרים בחצי הכדור הדרומי, גילו שבגלל הזהירות, עם המסכות וכו' וכו', יש פחות שפעת. אני מקווה מאוד. אני מקווה מאוד. את רואה כבר ניצנים לזה או שעוד מוקדם? אנחנו בדיוק היום ראינו את הניצנים של וירוס ה-RSV ווירוסים נשימתיים אחרים, שהם מגיעים שבוע, שבועיים לפני השפעת. זה אומר שהשפעת... זה אומר שהשפעה תכף תגיע. אני מקווה מאוד שאם... אני עכשיו בשבוע 42? אני לא זוכרת, 43. זאת אומרת, ממש עכשיו... שבוע שעבר היינו 42, עכשיו אנחנו 43. או שבועיים שלוש, אפילו עוד חודש, אנחנו לא נראה שפעת, יש פה שינוי. אנחנו נראה, אנחנו בטוח אנחנו נראה. השאלה כמה גבוה וכמה קשה היא תהיה. אנחנו מעריכים את השפעת גם מבחינת התחלואה וגם מבחינת, כלומר, הסימפטומים. יש שנים שיש פחות שפעת, אבל הרבה יותר מאושפזים. בעצם מה שחשוב לנו זה כמות המאושפזים בגלל השפעת. אחד הדברים שאני חושבת עליהם זה שאנחנו מסתכלים על הדברים במקרו, נדמה לנו שהקורונה היא אירוע עם התחלה, אמצע וסוף. ופה מה שריקלין אומר ומה שמדברים לאחרונה נראה לי מאוד מאוד רלוונטי, יכול להיות שאנחנו נכנסים לשנים של מגפה,
של מגפה מתגלגלת, מתחלפת, משתנה, שלא באמת תעזוב אותנו. יכול מאוד להיות שגם עם הווקסין, גם עם החיסון, תהיה לנו בעיה לקלוט או להגן על הציבור. מה זה עושה לכם הרופאים בהסתכלות שהיא כאילו רגע במקרו, ארוכת טווח? כי הדבר הזה מרסק את הכלכלה. אנשים לא עובדים, לא לומדים, החיים עברו לאיזשהו שאט דאון כללי, כולם ממתינים. והשאלה היא למה? יכול מאוד להיות שבסוף הסיפור אנחנו פתאום רואים שחמש שנים אנחנו נמצאים בתוך הסיטואציה הזו. אני כבר לא זוכרת מה הייתה השאלה הראשונה, אבל בוננות שלי. את מראיינת פה, מה השאלה? איך אתם מסתכלים על הדבר הזה, אם זה הופך לחלק מהחיים שלנו בשנים הקרובות? מה עושים? קודם כל, ברגע שזה הופך לחלק מהחיים שלנו, זה כבר לא מגיפה. וזה חלק מהסיפור. אנחנו יכולים או למגר את זה, שזה ייעלם לגמרי, כמו שהיה עם וירוסי הקורונה הקודמים שנעלמו לגמרי. זה כנראה לא ייעלם, וישאר איתנו. או פשוט להתרגל. אני תמיד אופטימית. אז אתה אומר, פולי, פשוט להתרגל. אני תמיד אופטימית. אני אומרת, איזה קלף שלא יביאו לנו, איזה אסון שלא יביאו לנו, אנחנו נלמד לחיות איתו. עכשיו, מה שאנחנו רוצים, שהעקומה לא תהיה פיקים, גל, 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 אלא לשטח את העקומה. לשטח בכלל, שזה יהיה פחות דרמה. כלומר, אנחנו היום פה במערכת הבריאות בארץ, עם 300 חולים קשים, יודעים להתמודד בקלות. עם 800 מאושפזים, יודעים להתמודד בקלות. אנחנו לא יודעים להתמודד עם מצב שבו שבוע אחד יש לנו 100, שבוע אחד יש לנו 2,000, וחודש אחר כך עושים איזשהו סגר וחזרנו ל-200. בעצם כל מדינת ישראל, כל עם ישראל עושה הכל כדי שיהיה לכם נוח במרפאות, אני יכול להבין את זה. סתם אני צוחק. מאוד חשוב להגיד, תודה. אנחנו עושים הכל כדי שאתם תוכלו לחזור לעבודה. תודה רבה לך. עבודה של כל הרופאים והאחיות. אתם תותחים אין עליכם. סתם היה. לגמרי. אתה לא לומד. לרופאים הפנימיים. לרופאים הפנימיים, חברים. אל תשכחו. תודה רבה לך, דוקטור גלעד שנהב. דקה פרסומות, תכף יהיה פה חנן המיור. אל תלכו לשום מקום. וגם גלעד צווי. טוב, רק שתדעו לכם שאני נאלץ פה להפסיק שירה בציבור שרונן המפיק עשה לנו. ערב טוב לגבעד. צביק. צביק מישראל היום. לא, היי. צביק הזה, זה קצת הפיק, קצת זה. כן. תשמע, אני כבר קראנו לך לפה, יש פה ויכוח על האמת, יש פה ויכוח על המציאות, יש פה ויכוח על הפייק ניוז. יש פה סיפור על עובד דואר בפנסילבניה. בואו נגיד את האמת, אנחנו רצינו את טראמפ. רגע, אני רוצה להגיד ככה, באמת, דיברנו לפני השידור, אנחנו רוצים דמוקרטיה, אנחנו רוצים את טראמפ, זה נכון, אנחנו רוצים את טראמפ, אנחנו רוצים דמוקרטיה. ואתמול הפניתי בטוויטר לטאקר קרלסון, שדיבר, הוא אמר דבר בעיניי שמאוד חשוב לשמוע. הוא אמר, יכול להיות שטראמפ לא יהיה נשיא, הדמוקרטיה היא וולונטרית, כלומר צריך שיהיה אמון בדמוקרטיה. אם אתה פוסל קיום של דיון, אם אתה לא מאפשר בדיקות, אתה הורס את הדמוקרטיה ואת הממשל שלנו. אפילו אם טראמפ לא היה נשיא, הסתימת הפיות האלה היא מדהימה. ואיתך אני רוצה לדבר על אותו עובד בפנסילבניה, שהפך להיות פה סוג של ויכוח אצלנו ברשתות, ובוא תספר את הסיפור מנקודת המבט שלך. בוא אני אתן לך גם את ההשתלשלות עניינים. הבחור הזה, קוראים לו ריצ'רד הופקינס, הוא דבר מפנסילבניה, אב לבת, לוחם מרינס לשעבר, כלומר לא איזה פרייר. עכשיו בהתחלה הוא דיבר בפנים מטושטשות, שזה ההיגיון. מה הוא אמר? הוא אמר שהוא היה עד לזה, עוד פעם, פנסילבניה, מדינת מפתח, מאוד חשובה. עושים אלקטורים? כן. הוא אמר שהוא היה עד לזה, שהבוסים שלו, הממונים עליו, והקולגות שלו, בעצם לקחו את... לא ניכנס לכל, שינו את התאריכים, כן, פתקי הצבעה שלא היו אמורים להיות, לא אמורים להיספר, בעצם שינו את התאריך כדי שיהיה אפשר לספור אותם. עכשיו, הוא יצא לאור לפני כמה ימים בשמו ובפניו, אחרי זה הוא רשם תצהיר לאחד הסנטורים, תצהיר בשבועה, כן, שהוא בעצם מפרט את כל המהלך העניינים, ואתמול בעצם שר המשפטים האמריקאי, בין היתר הוא אמר, אני רוצה בכל ארצות הברית שסוכנים פדרליים יחקרו אפשרויות לזיופים. עכשיו, אחד מהם באמת זה הסוגיה הזו של ריצ'רד הופקינס, והגיע סוכן פדרלי, מטעם כנראה החקירות של הדואר שם. ויש לנו את ההקלטות של הסוכן הפדרלי, שאומר לו מה? שאומר לו, אני מפחיד אותך. אומר, אני מאיים עליך, אני מפחיד אותך, תרד מזה. כן? הוא אמור לחקור את זה, הוא אמור לחקור את הסוגיה. עכשיו,
יכול להיות ש... ועכשיו, מה שמדהים, עכשיו עוד פעם, כמו שאתה אומר, זה כולם רואים את זה. תבין לאיזה רמה צריך להגיע בשביל שבכלל יאמינו, כלומר, שיראו שזה קורה, ועדיין בוושינגטון פוסט... או, הוושינגטון פוסט כותב... מוציא כתבה שהבחור הזה, הדבר הזה חוזר בו. חוזר בו. והוא אומר, הדבר אמר, רגע, אני פניתי... רגע, אסמך מה הוא אמר שהוא חזר בו? אנחנו צריכים להגיד את האמת. האם היה להם ביסוס... האם היה להם בייס מסוים של סמך זה אם מישהו חוזר בו? הבן אדם שאמור להגיד אם הוא חוזר בו או לא, זה הוא. זה הוא. עכשיו, הוא... מה הוא עושה? הוא, הם לא פנו אליו לתגובה וגם לא הסכימו לקבל תגובה שלו. ואז הוא מצלם סרטון של עצמו ואומר מה? ואומר, אני לא חוזר בי ואני עומד על דעתי ועל עמדתי. אולי נראה, יש לנו את הסרטון? אפשר לראות מוסי? זהו, הנה, אנחנו רואים תוך כדי את הסרטון, אוקיי? כן, פרויקט וריטס, שזה באמת פרויקט מדהים של עיתונות. פרויקט וריטס? כן, זה ה... וריטה בלטינית זה אמת. כן, לדעתי. כן. אז יכול להיות שזה קשור לזה, אוקיי? כן, ג'יימס אוקיף, באמת. זה הפקט צ'ק. מקום, באמת, גוף עיתונאי, כל מה שהעיתונאים בארצות הברית לא עושים, מה זה לא עושים? תבין מה הולך פה, בעצם חושף שחיתויות, במקום שהתקשורת תהלל אותו, דרך מה היה קוראים, זה היה הפוך. אם זה היה זיופים לטובת טראמפ, והיה איזה וויסל בלואר שהיה בא ואומר, אני ראיתי זיופים. כן, ראיתי זיופים. גילה, דרך אגב, בוא ניקח שנייה, תדען, נרחק את ההדשה. אתה עיתונאי בישראל היום, כשאתה רואה אנשים, גם משתיקים, וגם כאשר אנשים אחרים מספרים את הסיפור, הם קוראים לזה פייק מיוז. מה, איך מדברים אליי ואליך? אני רואה, ניסינו הם יחד להילחם בשוחות, וקוראים למי שחושף את האמת פייק ניוז. תשמע, לא גדלנו באותו בית גידול כנראה. מה זה עושה לך? איך אתה מרגיש עם זה? זה פשיטת רגל של העיתונות, ברמה הכי מובהקת שיש. אנשים, אתה יודע, אנשים שהיו אורחים שלי פעם, כן, בידיעות, במעריב, שאמרו, הכי חשוב להטיל ספק, כל הזמן להטיל ספק, זה התפקיד של העיתונאי. הספק יצא לחופשה. ועכשיו אתה רואה, הם חלק מגיבים לי או לאחרים, וזה צחוקים בשבילם, כן, הדבר וזה, כן, בטח, וזה, זה מפיצי קונספירציות, מה נהיה ממך, מה אתה מפיץ קונספירציות? עכשיו, אתה בסך הכל מביא דברים בשם אומרם. בן אדם בא, מסכן את עצמו. אתה לא הולך להישבר מהלחץ הזה. חס וחלילה. אני רוצה להגיד משהו, חשוב לי לדבוק באמת. אני רוצה להגיד משהו שהוא קצת, שהוא טיפה לוקח את העמדה המנוגדת. טראמפ עשה את הדברים הנכונים, הוא, ובמיוחד לישראל, ירושלים ורמת הגולן והשלום וכולי, וכבר אמרנו את זה, אבל הוא היה נשיא לא ממלכתי בסגנון שלו, ואמריקה מאוד לא רצתה את זה, אמריקה מאוד לא רצתה את זה. אנחנו לא יודעים. ראית את השדרן, ראית את הפרשן, איך הוא בוכה, כן, ראית את הרשתות לוקחות צד, כי הם אומרות... תגידי, ואם הוא היה ממלכתי, את חושבת שם כן היו רוצים אותו? זה היה טיפה שונה. תראי מה היו אמרו על רומני, על רומני שהיה סופר ממלכתי, איזה כינויים ביקולו. אגב, אבל זה לא קשור. בוא, בגין. הם היום מתגעגעים לבגין. אני הייתי עובר שם על יד הבית שלו בירושלים. קראו לו רוצח גלעד צביק. צביק, בדיוק. סלחתי, חברים. אני מתקדם. אני בסוף הגיע לכיתה ג'. תזמין יותר. תודה רבה לך. נוסי, תזמין יותר. היא לא מקשיבה לי. יש לנו פה מועמדים אחרים, רונן יודע. גלעד צביק, תודה רבה לך. תודה רבה. דקה לפרסמות. תכף חנן המיור המצוין יהיה פה. לא יוצאים לפרסמות. אז גלעד, תודה. שוב אנחנו נעשה את עצמנו מדברים. סמדה מסתכלת בפלאפון. כן. אני יכול לעשות... יש לי פה את הליינר. יאללה, ערב טוב, חנן אמיר, מה נשמע? בסדר, ערב טוב. תדבר איתך. ערב טוב, סמדה. אלן. על מה נדבר איתך, אדוני, פרספקטיבה? על ניצחו הרעלים את המצוקים, ועל... סייבריקד. נזכח לבית עולמו, הרב סייבריקד. הרב הדגול. זצל. תראה, חנן, אני רוצה להגיד לך משהו. אנחנו פה בערוץ 20 מכבדים אנשים. אני מבקש ממך להתייחס בכבוד למחבל הארור הזה. כן, יאללה, צחוק. בוא תספר את הסיפור, על מה הוויכוח, מה יצא. בדיוק. מה שמעניין בסיפור של סאי בריקת, בסיקור המדהים בחוצפתו ובעזות המצח שלו, זה הניסיון, זה ממש בהמשך לשיחות הקודמות פה, זה הניסיון להשתלט על הנרטיב, באלף, באמצעות פשוט שקרים, ובאת באמצעות השתקה, כאילו... שמה, מה זה אומר? הצופה עכשיו, הצופה אוכל לידינו בורקס, זה אומר על מה הוא מדבר? כוכבת רשת בית שלי חימוביץ' אומרת שזה וולגרי לטעון כנגד העובדה שהוא היה מתון, וזה עבדה, והוא עמוד התווך. עכשיו אני, כל מה שאני אומר זה ציטוטים שהופיעו בתקשורת הישראלית, עמוד התווך של מחנה השלום הפלסטיני, עבדה, וכל מיני דברים כאלה.
מה שהם לא אמרו בתקשורת על האיש הזה, זה את האמת. והאמת היא שהוא היה מחבל, תומך טרור, שותף מרכזי. מימן במיליונים. שותף מרכזי למימון. מסכן עכשיו. לא, למימון רצח יהודים חסר הבחנה. כן? עכשיו, מה זה היה איש מתון, איש מחנה השלום הפלסטיני? אין דבר כזה מחנה השלום הפלסטיני. יש את האמנה, אמנת אשף, האמנה הפלסטינית שכולם מחויבים לה, שסעיפיה לא שונו, על אף שהם התחייבו בהסכם אוסלו. והיא לא מכירה במדינת ישראל כמדינה יהודית. והיא אומרת שצריך לטהר את פלסטינים. צריך גם להגיד, יש לו תמונות שהוא מחובק עם מחבלים ועודד את רוצח גנדי. מילא זה, זה הכי קטן. זה החלק הקטן במעללים שלו, אבל אסור להגיד את זה. למה אסור להגיד את זה? בגלל שהנרטיב עכשיו. אבל הם חטפו. הם לא חטפו. הם לא חטפו? הוויכוח הישן שלנו. אתה חושב שאם מזכירים להם פה, אצלנו בשידור, וברשתות, או ברשתות, מי באמת היה סייבריקט, הם מרגישים שהם חטפו? לא, להם יש את המיקרופון ברשת ב' ובחדשות 13 ובחדשות 12. לכן צריך להקשיב לערוץ 20 שמספר לכם את האמת. אבל שנייה, אני רוצה להציע לך הצעה. האם יכול להיות לכם, האם יכול להיות שהם מנסים לבנות אנשי שלום פלסטיני, כי יש פה מאבק יותר עמוק על הנרטיב? מי השם שאין שלום? אם אין אנשי שלום פלסטינים, זה ברור שלא אנחנו אשמים, זה ברור שהפלסטינים אשמים. כן. לכן הם מדי פעם יוצרים את אנשי השלום הפלסטינים, המחבלים הרוצחים האלה. כן. ואז אומרים, אתם רואים, יש שם אנשי שלום, בגללכם, בגלל נתניהו, בגללכם, אין שלום. זאת בדיוק הסיבה. האם יכול להיות שזה הסיפור לעומק? זאת בדיוק הסיבה שהם רצו לקחת את טרקלין מצדה ולעשות לו ערב יזכור. זה היה פשוט מגוחך. ערב יזכור למה? לסייבריקט, לכבוד לכתור. אני לא מכיר את זה. אני צוחקת. אבל אני אומרת שזה מה שהם כאילו ניסו לעשות. מנסים לבנות את המותג הזה כדי להמשיך את האשליה הזו. אנחנו יודעים. מותג שאמר לא. נכון, לכל הצעה. לברק, לאולמרט. הבן אדם הזה, הם אומרים שהוא עמל על פתרון שתי המדינות. הם לא אומרים איזה פתרון, הוא לא זז מילימטר ממה שהוא הציע. מזכות השיבה. מדינה אחת יודנריין ביהודה ושמון, רק פלסטינים. מדינה שנייה בתוך הקו הירוק, פה. שתהיה מחויבת לקבל ולהזריח מיליונים על מיליונים. 8 מיליון, נכון. של צאצאי פליטים וצאצאי צאצאי. נכון. וצאצאי צאצאי צאצאי דרוש 94 של פליטים מ-48. שאגב, הפליטות עוברת בירושה, זה רק אצל הפלסטינים בכל העולם. רגע, אני רוצה להגיד עוד משפט שהוא אמר, ברשותכם. צאי בריקת גם אמר, למה לנו למהר? ככל שעובר הזמן אנחנו מקבלים הצעות יותר טובות. כן. וזה כתב אישום נגד השמאל הישראלי, שתמיד כשהימין מנסה לנהל מסע ומתן, קורצים מהצד לאותם אנשים מהצד השני, אומרים להם, חבר'ה, אנחנו ניתן לכם יותר. אבל גם את זה ביבי תיקן. זה לא פטריוטי בעיניי. גם את זה נתניהו תיקן. נכון. כאשר הוא אמר, הוא זיהה את המהלך הזה, ואז הוא אמר, רבותיי, כל פעם, כל שנה שתחלוף, אתם תקבלו פחות. כי אנחנו מתחילים במגמה הפוכה, כי הם אמרו, אנחנו קיבלנו כבר 90%, קיבלנו 100%, ואנחנו נקבל יותר. יותר מ-100%. נכון. ואז נתניהו הפך את הפרדיגמה. באופן אישי, אני חייב להגיד לך, אני יותר מבוגר ממך. אני אומר לך באמת, יכול להיות שאני תמים, כן. או לא חכם גדול. כשאני רואה דברים כאלה, את ההספדים האלה לאדם כמו צאי בריקת, אני אומר לך אמיתי, אני בהלם. אתה לא בהלם, את לא בהלם, אתם לא בהלם. לא, אני בהלם מוחלט. אני בהלם מוחלט. אתה לא זוכר שברק רביד ניחם במלוא האמפתיה את שר החוץ של משטר האייתולות, את ג'וואד זריף, אז ממה אתה כל כך מזועזע? משהו פה חדש לך? יש פה מלחמה כוחנית. אני בהלם גם מזה. יש פה מלחמה כוחנית מאוד על הנרטיב. על מה? על הנרטיב, כמו שאתה אמרת בהתחלה. לנחם, לנחם את זה שרוצה להשמיד אותנו. והתקשורת הישראלית פשוט מועלת בבסיס של הבסיס של האמון של הציבור בה, בזה שהיא מציגה את האיש הזה כאדם אחר לגמרי ממה שהוא היה, וכאילו שאנחנו לא יודעים, כאילו שאנחנו לא זוכרים מה היה פה רק בשנים האחרונות עם האיש הזה. אפשר עכשיו ללכת לברר מה הייתה עמדתו לגבי, הם אומרים פתרון שתי המדינות, איזה בולשיט, בולשיט. יש התנועה הפלסטינית שיש לה זרוע צבאית, זה גדודי חללי אל-אקצה, זה חמאס, זה כל מיני, זה כל החמישה, ויש לה זרוע דיפלומטית, שזה היה סאיב עריקאת, אבל כולם מחויבים לאותה אמנה. והאמנה הזאת שהם התעקשו לא למחוק ממנה את הסעיפים שקוראים בצורה מפורשת ביותר להשמדת ישראל, לא למדינה בשכנות טובה, להשמדה, ולכן הוא סירב להצעות של אולמרט ולהצעות של ברק. ואני עוד פעם חוזר להתחלה, אני יושב פה מכיוון שכמבקר תקשורת, את כל זה התקשורת מסתירה. אתה ראית אבל בתקשורת הישראלית, חוץ מברשתות, הספדים לעריקת? לא, הארץ בעיניי זה, אתה יודע, זה בולטון של, אתה יודע, חוץ מהארץ, אולי. קודם כל, אנחנו... כל אנשי השמאל עיתונאים. אני את הורוביץ, את מרץ עצמה. ניצן הורוביץ. את שלי. שלי. את זנדברג ברדיו היום. שלי עיתונאים ברשת ב'
של עיתונאית ברשת ב' וברק רביד הוא עיתונאי בוואלה וג'קי חורי הוא כתב בהארץ. אני חושבת שכל צמרת השמאל גם מוסי רז. אז וי, אני לא פה בביקורת על פוליטיקה, אני בביקורת על תקשורת. התקשורת לא, אני לא ראיתי בשום מקום, אני היום עברתי על העיתונים, אני לא ראיתי בשום מקום שכתוב שסייב עריקת את האמת, את מה שאמרנו פה. אבל צא רגע מהאלמנט של הביקורת שלך, אתה אדם נורא מתוכנת, אתה כנראה עשית בגרות ריאלית או משהו. תסביר לי איך האנשים האלה מתייחסים לטראמפ כאל אויב ישראל, כאל מפלצת, כאל אדם רע, ולמחבל כמו עריקת, הם משתפכים. כבן אדם. הוא מסתכל עליי, הוא לא יודע מה אני רוצה ממנו. לא, אני לא יודע, אין לי מה להגיד לך. נכון, כי על זה היה מבוסס אוסלו. אני חושב שהכל חוזר בסופו של דבר למאבק על ההגמוניה. במצב אחר, הם לא היו לטובת טראמפ, והם לא היו לטובת, נגד טראמפ, והם לא היו לטובת סייב עריקת, אבל מכיוון שאיכשהו נוצר מצב שמי של האליטה שלקחה מהם את ההגמוניה היא בעמדות האלו, אז הם לוקחים את העמדה הפוכה. חנן אמיר, פרספקטיבה, תודה רבה לך. סמדר שמואלי, תודה רבה לך. גם לך, שתכם שהייתם איתנו. ועכשיו, הסיפור המרכזי של ערוץ 20. אראל סגל ובועז גולן, שוב הכינו לנו פצצה. מה יש לכם הערב, חברים? שמעון, יש לנו הערב הרבה פצצות. ארטילריה. ארטילריה משופרת. יש לנו סיפור מעניין על אשת השגריר הגרמני, הישראלי בגרמניה. סיפור מעניין. חתיכת סיפור. יש לנו את גדעון סער, חבר הכנסת גדעון סער באולפן. גם יהיה איתו מעניין. יש לנו משהו על חוק החרם. יש לנו עוד מיני דברים. בסדר? מספיק, שמעון? שמעון? מספיק לגמרי. חבר'ה, בערב טוב ובהצלחה.